על פי הרוב היצר הרע פועל את הפעולות שלו, כמו בפורים. פורים זה יום שכל כולו את רצון, נותן האדם להתעסק באכילה, שתייה, זה, משתכר זה, נופל, נגמר לו היום. כשהוא קם כבר עבר את רצון, אותו דבר חנוכה. לביבות, נוסעים, חוזרים, עולים, יורדים, הילדים, בלגן, טיולים, כל מיני בלבולים, אדם ממעט בלימוד על פי רוב. חוץ מאדם שהוא מישהו באמת, מה שנקרא, מעטים מבני העלייה, מישהו בן העלייה אמיתי, הוא מבין את היום, הוא מבין את הימים, דרך האור הגנוז של חנוכה הוא משנה את כל התשתית של החיים שלו בכלל. למה? כי חנוכה, כתוב, הוא כתב הבני יששכר, הביא בשם אחד מהקדושים, שמזמן ראש השנה עד יום שמיני של חנוכה יש למעלה ברקיע דמות של יד פתוחה. ככה. אנחנו אומרים באלול, כי מנחה פשוטה נקבל שווים.